יש אנשים שחושבים שהדמוקרטיה שלהם עכשיו נפלה. אני בשבילי אין כאן דמוקרטיה. מדינה שמקיימת כיבוש במשך 56 שנים עוד מעט, היא לא דמוקרטיה מפוארת. אנחנו רק התחלנו. ערב טוב. זה מהפכה משטרית מה שהוא עושה. הוא לא יעשה את זה בשקט. הפגנות ירעידו את המדינה והרפורמה הזאת לא תקרה. אנחנו לא אוהבים את הממשלה. הם גזענים, אז אנחנו רוצים להפריע להם כמה שיותר. אבל הממשלה של נתניהו מורכבת מאנשים שלא יכולים לצמוח בלי הכיבוש. אי אפשר להפריד בין המאבק ביניהם לבין המאבק של מה שיצר אותם. זה שעה שבה סולידריות, איחוד מאבקים, חשיבה רחבה על בעיות השורש של החברה הישראלית, וזה מה שנדרש כאן. עכשיו זה הזמן, הזמן השחור. עכשיו זה הרגע לקום ולזעוק, מסרבים להיות גולים בארצנו. בעיקר אני מפגין, כי אני לא יכול לעמוד מנגד. בסוף כל המאבקים קשורים אחד לשני. זה מתחיל עם הפלסטינים, אבל בסוף זה יגיע לכולנו. כיהודים, יש לנו פריבילגיה, ואנחנו צריכים לעמוד לצידם. צריכים להתארגן ולהוביל שינוי אמיתי ביחד יהודים וערבים למען מדינה טובה לכולם.